שוי, תודה רבה. יש לי עוד שיחה אחת שאני רוצה לעשות, אז תודה רבה. אופירה מעוטף עזה, שלום. וברכה. מה שלומך? היי. היי. הולך ומשתפר. כן, כן, אני שומעת. תשמע. יש לך פרויקט שנקרא שיחות בהר הבית. נכון. זה פרויקט... מי משוחח? אני משוחחת עם עולי הר הבית, עם אנשים מחוץ להר הבית, עם אנשים שעוסקים בדבר, עם אנשים שיש להם ידע בדבר, עם אנשים שמתעניינים בדבר. וכל המטרה של הפרויקט הזה הוא ליזום תקשורת טבעית פשוטה בין בני אדם על המשמעות ועל הקדושה של המקום כמקום קדוש לכל בני אדם, הקדוש ביותר עבר בתוך המציאות שאנחנו חיים בה. יש לזה גם כמובן סימוכין יהודיים גם בתורה, אבל יש לזה גם סימוכין שעכשיו פגשתי לא מזמן איזשהו בחור אדריכל שמתעסק באינפרה אדום, שהוא מאבחן מקום מסוים בהר שלשיטתו מה שקורה שם זה המיקום הקדוש לצורך העניין. והדבר החשוב ביותר, שבשבת האחרונה במקרה או שלא במקרה, אני צפיתי באיזושהי תוכנית דוקו בטלוויזיה של חבורה של מדענים שחוקרת תופעות מסוימות באזורים מסוימים כמו קרן אור שפתאום עולה עם אינפרה אדום, וההוכחות שלהם שיש תופעות במקום מסוים, בשפה שלנו אפשר להגיד אנרגיה מסוימת, אבל אנרגיה מדעית, לא משהו שהוא רק רוחני שכל אחד יכול לספר על עצמו, אני הרגשתי, שמוכיחה שבמקום מסוים יש אנרגיה מסוימת שיוצרת חוויות מסוימות פיזיולוגיות, וגם רגשיות או רוחניות, מי שרוצה להדרים לאזורים האלה. הפרויקט הזה הוא פרויקט חיי, כי כשאני הבנתי את המשמעות של המקום, שיש שם תודעה מאוד מאוד חזקה של מלחמה, מריבות, דברים נגטיביים, שליליים, חשבתי על זה שאפשר להפוך את זה לדבר חיובי, זאת אומרת, לשיח שהוא פשוט של בני אדם, של להחזיר אותנו לתודעה של המרכזיות, של הקדושה של המקום, של החשיבות של המקום. מאז ומקדם אני מדברת על אברהם אבינו, ומי שרוצה להעמיק יכול ללכת אחורה לאבן השתייה, אלוהים ברא ככה את העולם, זה הושתת העולם על ידי האבן הזו. המוזיקה התחילה לנגן, וזה אומר שתמה שיחתנו. תודה רבה שהתקשרת, שיחות בהר הבית, זה הפרויקט שלך, תודה רבה רבה, מי שמעניין אותו מוזמן לחפש, תודה רבה. ביוטיוב וגם במעריב. סבבה, תודה רבה. להתראות, ביי ביי. עומר עובדיה ערך את התוכנית הזאת, מפיקים דניאל סלומון ורותם שני, עורך הדיגיטל אורי לוי, טכנאית נויה משיח, לי היה מעניין. בכלל היה שבוע מעניין, אני חושב, בשיח, אבל אין הנח מעיד על גיסתו. אנחנו נפרוש להפסקת סוף שבוע וניפגש שוב בלי נדר ביום ראשון עם הנושאים שלפחות בעינינו הם הכי מעניינים. אז תודה רבה לכם על ההאזנה, שימרו על עצמכם, מלאו אחרי ההוראות כדי שנהיה בריאים ולא באיזה מחלקת קורונה או משהו. שלום עליכם.